על מנת לעשות סדר בשלבים השונים שיש לממש כשמדברים על תהליך של למידה עמוקה, נדבר כעת על תהליך העבודה המלא. אז בשלב הראשוני, אנחנו מייבאים את הנתונים שלנו, בין אם מדובר בנתונים מחיישנים או ממסדי נתונים, בתמונות או באותות, בנתונים מסומלצים או נתונים מהשטח. על מנת שהמודל ידע לסווג את הנתונים שאנחנו מכניסים אליו, אנחנו נצטרך לתייג אותם. כלומר, להגיד למודל שזוהי תמונה של כלב וזוהי תמונה של חתול. בשלב השני, ככל הנראה נצטרך לבצע עיבוד מקדים לנתונים. כלומר, הורדת ערכים חסרים, אאוטליירים, החלקה. נוכל לקחת סיגנל, להפוך אותו לתמונה באמצעות התמרות של זמן ותדר, לייצא פיצ'רים רלוונטיים. לאחר שסיימנו את שני השלבים הללו, שיכולים לקחת לא מעט זמן, נגיע לשלב השלישי, שלב בניית המודל. בשלב בניית המודל נוכל לקחת מודלים קיימים, מודלים שאומנו מראש, ולשנות אותם על מנת שיתאימו לבעיה שלנו, או לבנות רשת מאפס. שלב בניית המודל זהו שלב קריטי, והרבה פעמים ייקח לנו כמה וכמה איטרציות עד שנגיע לארכיטקטורה ולהייפר פרמטרים השונים שיניבו לנו את התוצאות הרצויות. ובשלב האחרון, לאחר שלב העיבוד המקדים ובניית המודל, אנחנו מגיעים לשלב ההטמעה. ייתכן ונהיה מעוניינים לבצע הטמעה על גבי PC ולבנות אפליקציה וויבית. ייתכן ואנחנו מעוניינים לבצע הטמעה על גבי חומרה, ולשם כך נצטרך לבצע המרה של הקוד שלנו, לקוד C, קודה, HDL. ייתכן שנרצה לבצע אינטגרציות עם סביבות אחרות. בסדרת הסרטונים הזו תוכלו ללמוד על מימוש כל תהליך הפיתוח בסביבת MATLAB, משלב הכנת הנתונים, אימון הרשת ועד להטמעה על גבי חומרה. הצטרפו אלינו להמשך הסרטונים.